שאני הייתי מורה חדשה, בנוסף הייתי גם עולה חדשה, ומישהו החליט במשרד החינוך לתת לי גמול מסוים, למרות שהיה מגיע לי פי שתיים. אני אמרתי, אני הולכת ללמוד את החוקים ואת הזכויות של המורים מאלף עתיו. ומאז אני יודעת בדיוק מה מגיע לי, אופי חדש הוא כמו בייבי שלי. אני יושב עם הקבוצה. מדי שנה מתווספת עבודה להוראה. מורים נדרשים למלא המון תפסים בכל המקצועות, וזה פשוט לוקח מאיתנו את כל הכוח. אם מורה מלמד לפחות 7-8 מקצועות, כמה עבודה נדרשת כאן בשביל למלא תוכנית שבועית, תוכנית חודשית, תוכנית שנתית. מורה שיש לו בכיתה 34 תלמידים, הוא צריך באמת להגיש כל שיחה אישית שמתנהלת עם התלמיד, טופס בין 3-4 עמודים, זה באמת מוגזם. ואנחנו כאן על המשמר, בהסתדרות המורים, על מנת שהעבודה תהיה אך ורק על פי חוקים ועל פי סעיפים של הסכם אופק חדש. ואם זה יהיה לפי הסכם, זה יהיה רק טוב למורים. ספר זכויותיך, אוקיי? שכל אחד, אתם יכולים למצוא... אני מאוד רוצה שכל מורה וכל מורה ייכנס לבית ספר עם חיוך, כשטוב לו, והוא לא שחוק, מכך ירוויחו רק התלמידים שלנו.